מתקדמת דווקא בפריפריה, ושניצחון הוא לא הרס, נקמה או חרם, אלא דווקא בנייה ויצירה והנפת דגל ישראל על מפעל ששיתף פעולה עם הנאצים. השם שנתתי להרצאה שלי הוא מבירה עמיקתא לאיגרא רמא. יש לפעמים שהשם הזה מתאים במיוחד, למשל בשנה שעברה שהעברתי את ההרצאה לילדי בית השנטי בנווה צדק. נערות ונערים שמכירים ממקור ראשון את התחושה של להיות במקום נמוך וחסר תקווה ומקבלים כוחות עצומים כשהם נוכחים לדעת לאן אפשר להגיע מהמקום הזה בכוח המוח בלבד. בסוף ההרצאה כשאני מסכמת עם הילדים את מה שניתן ללמוד מהסיפור של פליקס, אני מזכירה להם שפליקס לא הצליח בחיים כי אבא שלו הוריש לו מפעל משגשג או כי דוד שלו היה חבר של שר האוצר וסידר לו לזכות במכרזים. פליקס הצליח כי הוא וסנדר הבינו שהמוח האנושי כמו שריר גדל רק אם מאמצים אותו. ולכן, למרות שיותר קל לשוטט בוואטסאפ מאשר לקרוא את שייקספיר, אני מציעה להם לבקר מדי פעם גם בחדר הכושר של השכל, כי רק ככה הם יהיו באמת חזקים. אני מבקשת מהם ללמוד ממעשה החסד ההירואי של משפחת פוחלסקי. אני מבקשת מהם לזכור שבשביל רוע גדול לא דרושים הרבה אנשים רעים. בשביל רוע גדול דרושים מעט אנשים רעים והמון אנשים שותקים. גם אם רוב האנשים לא רצו בחיסול היהודים, רובם העדיפו להיות חלק מהרוב הדומם, פשוט כי הרוע העצום שהתחולל ברחובות לא היה מכוון כלפיהם באופן אישי. ולמרות שהסיפור של פליקס קרה מזמן, גם היום בחיים הפרטיים שלהם המצב אינו שונה. אז אולי אין צורך כרגע להחביא אנשים מתחת לרצפה, אבל אפשר לעמוד לצידו של ילד שמותקף מוחרם בחצר בית הספר או ברשת החברתית, אפשר לבחור לא להיות חלק מהרוב הדומם ובכך לפעמים להציל חיים. ומעל הכל, אני מנסה להטמיע בהם את הדברים שאמרה סבתא תמה לפליקס הקטן בשיחה על המרפסת. אני מבקשת מהם לזכור שאייפון ואייפד ואייוואץ' הם מוצרים נהדרים, אבל הם יכולים לא להיות כאן מחר. ולכן, בין הלימודים לבילויים, כדאי להם לחשוב איך הם יכולים לתת לאחרים ובכך לרכוש לעצמם את הנכסים היחידים שישארו שלהם בכל מצב. בשנה שעברה נסעתי עם משפחתי לטיול בקרוון בחוף המזרחי של ארצות הברית. שבועיים בתוך הטיול, בעיירה קטנה במדינת ניו יורק, נתקע לנו הקרוון. אחרי שבילינו יום שלם בגשם, בחניון של מוסך מקומי, התברר לנו שהמצב אבוד. מדובר בשיא העונה, אין קרוון חלופי ואין שום סיכוי לתקן את התקלה בקרוב. אבל אז הופיע הבעלים של המוסך. בחור ממוצא איטלקי, העונה לשם ג'וניור, למרות שעבר כבר את גיל 80. תוך שתי דקות הוא לקח אחריות על המצב, התנצל שהתבזבז לנו כל היום, הזמין את החלק הדרוש במשלוח אוברנייט, דאג לנו לרכב סחור ולמלון, ולקח אותנו ברכב הפרטי שלו לחברת ההשכרה, וגם עצר בדרך חזרה בשדה טירס לקנות לנו קלחים שהרגע נקטפו. במשך היומיים הבאים, ג'וניור שמר איתנו על קשר הדוק. ייעץ לנו לאן לטייל ודיווח על התקדמות התיקון וכל הזמן שאל ורצה לדעת עוד ועוד על ישראל ועל טכנולוגיה ופטנטים ועל המלחמה שבדיוק התרחשה ועל היהדות. בחלוף יומיים ג'וניור התקשר והזמין אותנו לבוא ולקחת את הקרוון המתוקן ולהמשיך בטיול. לא היה לי מושג איך להודות לו, אז ישבתי במשרד שלו וסיפרתי לו חלק קטן מהסיפור של פליקס. תיארתי לו את השיחה על המרפסת ואת המסר של סבתא תמה, לפיו הנכס היחיד של האדם הוא מה שהוא נותן לאחרים. אמרתי לו שההתנהגות שלו ביומיים האחרונים הופכת אותו לאדם עשיר מאוד. סיפרתי לו על הלימודים בבור ועל הפסגות ההנדסיות והעסקיות אליהן הגיע דוקטור זנדמן לאחר שנלקח ממנו הכל. ג'וניור הקשיב בפה פעור והצליח רק להגיד שהוא רוצה לשמוע עוד. חודשיים לאחר מכן הוא קיבל חבילה ממפעל וישי בפילדלפיה עם עותק באנגלית של הספר והסרט. תודה. שלום, שמי הדס, ואני אשיר את השיר סליחות מאת לאה גולדברג, ואני מקדישה אותו לאחרותה ולפליקס. Oh.
תודה. תודה רבה להדס. מה שהיא שכחה לומר, זה שהיא ביתה של נעמי פרן, ואתם רואים, תפוח ועץ. כן. כל הכבוד. טוב, ותודה רבה. יש לי העונג להזמין את מר ציון יפרח, שהוא מנהל מפעל וישי בבאר שבע. ניסיתי לדוג ממנו מה עוד הוא רוצה שאני אגיד עליו. אבל הוא בצניעותו כי רבה, כל מה שהוא הסכים, זה לומר שהוא 25 שנה מנהל את המפעל. מכאן ההיכרות הקרובה עם פליקס, היה לנו איש הערבה, איש עין יהב, ועכשיו יש לנו איש הנגב, בבקשה. תודה. אז ככה, לפני כחודש, רותה התקשרה אליי, ושאלה אותי אם ראיתי את הרעיון שעשו איתי שני תלמידות מבית הספר בבית שמש. ואני אמרתי לה, לא. אז היא אמרה לי, אתה זוכר מה שאמרת שם? אמרתי, בערך. ואז היא אמרה לי שהיא אהבה את מה שהיא קראה שם, והיא ביקשה ממני לומר פה כמה דברים. אז רותה, תודה על ההזדמנות. לפני 25 שנה, התחלתי את עבודתי בוישי בדימונה. היו אלה ימים של התרחבות החברה בארץ, לאחר רכישות שנעשו על ידי החברה של חברות כמו דל, דרלוריק, רודרשטיין, ויטרמון. חזונו של דוקטור זנמן היה להרחיב את הפעילות בארץ ולייצר עוד ועוד מקומות תעסוקה. הקווים החלו להגיע מחברות אלו לישראל, וכמובן לדימונה, שהיה אז המפעל היחידי אחרי המפעל בחולון. בתחילת עבודתי השתייכתי למוצרי דל, שנרכשה על ידי וישי, וקווי הייצור החלו להגיע מאלפסו שבטקסס לדימונה. קו רשתות הנגדים היה תחת ניהולי. באחד הביקורים בתחילת שנות ה-90 של דוקטור זנמן במפעל בדימונה, שלי זו הייתה היכרות ראשונה איתו, הוא הגיע על מנת לעקוב מקרוב על קצב קבלת הציוד והכנסתו לעבודה. אני זוכר כמהנדס צעיר את הסיור שהיה לדוקטור זנמן עם המנהל המפעל, ואני הצטרפתי אליו. היה חשוב לו שכל אותם קווים שמגיעים לישראל יתחילו בייצור מיידי עם תפוקה ואיכות גבוהה. הוא נתן אמון מלא בצוות בישראל, במנהלים ובעובדים גם יחד, שידעו לבצע זאת על הצד הטוב ביותר. שמעתי לא אחת מפיו שהמנדסים בישראל הם ברמה גבוהה מאוד. דוקטור זנמן שאל את מנהל המפעל, מתי אנחנו מגיעים למשלוח של מיליון רכיבים בחודש? וזה לקו שזה אתה הגיע. כבר אז ראיתי את החזון, הנחישות, המוטיבציה והרצון העז שכל אותם קווים שהגיעו יתחילו בייצור, יגיעו לביצועים יותר טובים מהמקום שמונו הגיעו. בשאלתו זו, מתי נגיע למיליון רכיבים, ראיתי בשאלה כאילו הופנתה אליי ואומרת, אתם מסוגלים לעשות זאת, ואתם אכן תעשו זאת. הציבו לכם מטרות גבוהות, ואתם תעמדו בהם. לימים, או ליתר דיוק, לשנים, הקו הזה הגיע לתפוקה של 8 מיליון יחידות בחודש. בהמשך עבודתי בוישי, מוניתי לנהל את המפעל בבאר שבע, שהוא אחד משלושת המפעלים הגדולים והיצרניים בישראל, ביחד עם המפעל בדימונה ובמגדל העמק. בתפקידו האחרון, כמנהל המחקר והפיתוח של מוצרים חדשים, יצא לנו להיפגש בתדירות גבוהה, בפתרון של בעיה אקוטית בקו הסלילים. כל הצוות בבאר שבע למד ממנו המון, על דרך החשיבה שלו בגישה לפתרון בעיות, הירידה לפרטי פרטים, הדיוק בנתונים, הבדיקות הנדרשות לביצוע טרם קבלת ההחלטה על מוצר חדש. תמיד דאג להזכיר ולומר לנו, ובעיקר לצוות הפיתוח, שעל מנת לפתח מוצר חדש, אתם צריכים להקפיד על שלושה דברים. מזעור, ביצועי המוצר
עלות נמוכה, כל זאת בהשוואה לכמה שקיים במשק. אם בשלושת הפרמטרים האלו אתם מובילים, המוצר מנצח, ייקלט בשוק והמחירות שלו יעלו. בכל סבב של דיונים בחדר הישיבות, הסיום תמיד היה שביקש לבצע סיור בקו הייצור ולדבר עם העובדים. הוא התעניין בשלומם, שאל לעברם, מאיכן הגיעו לישראל ומתי, כמה זמן הם בחברה, והכי חשוב, האם טוב להם בחברה. גם כאשר היו עובדים שחששו לענות על השאלה, האם טוב להם בחברה, כיוון שהיו מנהלים מסביב, הוא אמר, אתה יכול להגיד הכל, אני רוצה שהם ישמעו. אם זה טוב, הם ימשיכו כך. אם יש בעיה, הם יטפלו בזה מיד. בשיחות תמיד אמר לי, ציון, תזכור שהנכס הכי חשוב שלנו בחברה זה העובדים שלנו, ולכן צריך לדאוג להם, לטפח אותם, לתת מענה לצרכים שלהם, על מנת שהם יבצעו את עבודתם עם מוטיבציה ונאמנות לחברה. והדגש היה נאמנות לחברה. כבר בהתחלה הכרתי אדם צנוע שמכבד כל אדם, בעל חשיבה יצירתית מעין כמוה. הערכתי אותו מאוד, שימש לי דמות לחיקוי ודוגמה אישית בכל שנות עבודתי בוישי. ועל כך אני מודה על היכרותי את דוקטור זנמן. למשפחת זנמן היקרה ולך רותה. אין לי ספק שמורשתו והערכיו של דוקטור זנמן מוצאים ביטוי נרחב בחברת וישי, במנהלה ועובדיו, וכך גם יהיה בעתיד. כל יום שאני חי ושאני בחיים, שאלוהים נתן לי לחיות, כל יום כזה, זה יום מיוחד בשבילי. זה יום שאני חושב כל הזמן, מה אני יכול לעשות שלא לבזבז את היום, לנצל את זה משהו טוב, לא סתם. אפילו כשאני נוסע לחופש, קשה לי לקחת חופש אמיתי, אני מפחד לבזבז את היום. משהו פרודקטיבי בשבילי זה לעשות משהו בשביל העם שלי. רציתי כילד להיכנס לשומר הצעיר, אז באתי לאסיפה, והמנהל אמר לי, תודה רבה, אתה יפה, יש לנו חבר אחר, חדש, זנדמן, מה השם שלך? אמרתי, פליקס זנדמן. זאת אומרת, פליקס זה גם זה שם של גוי, מה השם היהודי שלך? אז אמרתי, שרגא פייבו. אז הוא התחיל לצחוק, הוא אמר, זה לא שם יפה, מעכשיו קוראים לך יהודה. אז איבדתי עליו ואמרתי לי, מי אתה לשנות את השם שלי? קמתי ויצאתי, והייתי בן 10. לא חלמתי על כסף, לא חלמתי להיות בוס גדול. מה שכן חלמתי זה להיות מהנדס טוב ולהמציא משהו שיש לזה תועלת. אני נותן את השיעורים שלי בוורטון סקול, אני רואה צעירים לפניי, והצעירים האלו רוצים להיות גם כן מנהלים, ורוצים להיות מהנדסים, entrepreneurs, סטארט-אפס, דברים כאלה, יש להם תמיד מחשבות. וכשאני גומר את ההרצאה שלי, אני אומר להם, תשמעו, יש 3 D's. You have to dream, לחלום, you have to dare, לקחת ריסק, well you have to do, וצריך לעשות את זה. בסופו של דבר אפשר לחלום, זה מוכרחים לחלום, בלי חלום אין כלום, אבל החלום לא מספיק, צריך לקחת את הסיכון וצריך לעבוד קשה לעשות את זה. אנקדוטה, ישבתי בספר הצרפתי שלי, הוא לא ידע שאני יהודי, וסיפר סיפור, לא זוכר מה, אבל אמר שיהודים טיפשים, אז אני סיפרתי לו גם כן סיפור. הסיפרתי סיפור כזה, עומד יהודי אחד בניו יורק, כזה עם אף גדול ושמן, ויש לו סיגרה גדולה בפה, והוא זורק את זה לרצפה עם הרגל, ובא מיסטר לפונטן בניו יורק, לפונטן צרפתי כזה,
מסכן כזה לא נקי, לשאול תשמע, האם זה הוואנה שזרקת? אתה אומר כן. אחרי זה אומר, כמה הוואנות אתה מעשן ביום? הוא אומר 20 כאלה. וכמה שנים אתה מעשן? הוא אומר 20 שנה. אז הוא אומר לו, אתה יודע, עשיתי חשבון עכשיו מהר, שלו לא היית מעשן, אתה רואה את הבניין הזה הגדול, לא היית מעשן, זה יכול היה להיות שלך. אז הוא יודע, הוא אומר למיסטר לפונטן, מיסטר לפונטן, הבניין, אתה מעשן? הוא אומר לו, הבניין הזה, זה שלך? הוא אומר לו, אבל זה שלי. אני לא מאמין בנקמות, נקמה זה דבר נגטיבי. נגטיבי, זה לא אני. אני רואה קדימה תמיד, הנקמה שלי, האמיתית, זה הניצחון. כשאני פה ויש לי משפחה ויש ארץ ישראל, ברוך השם, יש עם יהודי עם צבא, ואנחנו חזקים, ואנחנו עוד יכולים לקנות ולבנות מפעלים בכל העולם שעוזרים לארץ. כשקונים חברה, בסופו של דבר, הכי חשוב זה אנשים. זה לא המכונות ולא הקירות ואפילו לא הכסף. אם אין לך אנשים טובים, אין לך כלום. כל פעם שקונים חברה, יש לי פה חיישן מיוחד, זה אשתי, היא אומרת את הדת שלה. אז יש לי פה מישהו למי אני יכול לדבר באמצע הלילה, בשבת ביום ראשון. במטוס אני מוכרח להתייעץ עם מישהו שאכפת לו, באמת אכפת לו. איתה יש לי 100%. גם ניצחון גדול, שזכיתי שהילדים שלו, שלי, יבואו מאמריקה הנה, ויש לי פה 7 נכדים שיבריים, שנולדו פה, הם צברים, 7. זה נחת הכי גדול שיש לי. אולי זה הנחת הכי גדול. המסר שהייתי רוצה שהסרט ייתן זה לצעירים שלנו, לילדים שהולכים לבתי ספר. המסר שהעם יהודי חי, שמה שהגרמנים רצו לעשות לנו לא הצליחו, שאנחנו, יש לנו מדינה, מדינה חזקה וטובה, וצריך לבנות, וזה המקום היחידי שאפשר לבנות על זה, שהמקום היחידי הבטוח שיש לנו זה בשבילנו, שלנו זה ישראל. אני רוצה להזמין את אחד משבעת מיני הנחת.